דירה חדשה על המדף, בבניין עם נגישות, 2 מעליות. דירת 4 חדרים, כ-85-90 מטר. יש לנו כאן דירה עם סלון, נוף מטמטם לים, קומה גבוהה, איזה יופי של נוף. לאוהבי הנוף. פינת אוכל, פינת ישיבה. יש לנו כאן מטבח שעבר שיפוץ, וגם למטבח יש לו חלון לכיוון הים. ממש יפה. יש לנו כאן חדר רחצה עם חדר כביסה ושירות. שירותי אורחים נוספים. יש לנו פה חדר שינה, ארון גדול, חדר נוסף וחדר נוסף. גם הוא עם ארון, נוף לים. דירה מדהימה, 1,795,000. זה המחיר שלה, בבניין עם נגישות ו0 מדרגות.